שלום וברוכים הבאים. היום אני אבצע הסבר מהיר על האומדן שלנו למפקחים ואדריכלים וקבלנים. האומדן הזה מכיל מידע טיפה שונה מהאומדן ללקוח פרטי, וגם אפשרויות השליטה בו הן הרבה יותר גדולות בפרויקט. אז נתחיל, נעבור על כל טאב בנפרד ואני אגיד לכם מה ניתן למצוא בו ומה ניתן לשלוט בו. בשאר יש לנו מידע כללי על הפרויקט, את השם של הפרויקט ואת המטראז'ים של הבנייה. בטאב דשבורד לבונה ניתן לראות את המחירים ואת הנתונים הכלליים של הבנייה. הנתונים יחולקו לפי עלויות של קבלן בנייה, פיתוח שטח, חומר לבן ושונות לבית. השונות לבית זה ריהוט ועיצוב. אנחנו לא ממלאים שם נתונים, אבל אנחנו מאפשרים ללקוחות למלא שם בשביל לא להיתקע עם חוסר תקציבי בהמשך. בלשונית דשבורד לקבלן יש את אותם נתונים מורחבים. יש לנו גם את כל השטחים של הרצפות, יש לנו את שיטת הבנייה, יש לנו את שטח קירות החוץ, שטח החדרים הרטובים, שטח היסודות, מספר הכלונסאות, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים לקבלן לתמחור. יש לנו פה טבלה קטנה של שליטה ברווח הקבלני. אם אנחנו רואים שמדובר בפרויקט רחוק או מסובך, ניתן להעלות את זה. אם אנחנו רואים שזה מדובר בפרויקט שנמצא ליד פרויקט שאנחנו כבר בונים, ניתן כמובן להוריד את זה, וזה משנה את כל הקובץ אוטומטית. כרגע נשאיר את זה ב-20, רק לצורך הדיון. למטה ניתן לראות חלוקה למחלקות, כל מחלקה, כמה העלות שלה, כמה הרווח שלה, כמה התקורות וכך הלאה. פה בצד יש לנו את סיכום ההכנסות לקבלן. הקבלן הזה, אם הוא בונה את הבית כמו שצריך, אמור לצפות יציאה של 250,000 שקל ברוטו מהפרויקט. כמובן שניתן לשלוט בזה. אם יש לכם מחיר יעד, אתם בתור מפקחים או אדריכלים יכולים לשלוט בזה ולראות האם מחיר היעד הוא הגיוני, אם הקבלן מפסיד כסף או עדיין יכול לקיים את עצמו. אחרי שראינו את זה ניתן לצלול לעומק למצב לראות שורה איך הבית תומחר בכתב כמויות ראשי. יש לנו פה רשימה מאוד מאוד ארוכה של דברים, משלד מתכת עד סומסום לריצוף, הכל כולל יחידות, סוג אלמנטים, כמויות ומחיר ליחידה. סך הכל עלות לקבלן וסך הכל עלות ללקוח, שזה המכפלה של עלות לקבלן כפול אחוזי הרווח. פה ניתן לשלוט בדברים, לשנות עלויות ולראות האם אנחנו רוצים להוסיף משהו או להוריד משהו. בלשונית פיתוח שטח יש לנו רק את הפיתוח שטח, זאת התמקדות. אם אנחנו רוצים לראות איפה ניתן לחסוך, פה ניתן לראות רק את העלויות של פיתוח השטח. מאוד מאוד עוזר לחסוך פה ולא בבית בשלבים הראשונים. חומר לבן ניתן בעיקר ללקוחות ולא לקבלן. הלקוחות צריכים לספק את הדבר הזה לקבלן על מנת שיוכל לבנות את הבית. יש לנו פה הדגשות על הדברים שכדאי להסתכל ששם ניתן לחסוך כסף אם רוצים, זה האינפוט שלנו. האינפוט של הלקוח או של המתכנן הם עלויות ליחידה. למשל אם נלך רק לריצוף, ריצוף יכול לעלות בין 180 שקל למטר עד למעלה מ-1,000 שקלים למטר. יש לנו פה את הכמויות כולל הפחת, ואתם צריכים ללכת עם הלקוחות או אם אתם הלקוחות לחנות קרמיקה ולראות מה הדברים שאתם אוהבים בעיניים עולים, וכך לתכנן את התקציב. אם אתם גם נותנים לנו מפרט אלומיניום, אנחנו עושים את העבודה על מפרט האלומיניום. אם לא, זה יתבצע דרך הערכה. שונות לבית, אנחנו מדברים על ריהוט ועיצוב, על גינונים, על כל הדברים האלה שיכולים לעלות בין עשרות למאות אלפי שקלים. מומלץ למלא את הטבלה הזאת לפני תחילת הבנייה, בשביל לא להיות מופתעים. עכשיו מגיע השוט האמיתי למפקחים ואדריכלים. יש לנו פה לשונית שנקראת מפרט ביצוע. כל הבית הזה, כל שורה בו, יש לה מפרט לביצוע. אם יש חתך קיר, יש לו מפרט. יש לנו הגדרות של איזה תוכנית עולה על איזה תוכנית. יש לנו הגדרות של מי אחראי בשטח, איך לבצע שינויים וכך הלאה. בעצם מדובר פה על כתב כמויות פלוס נספח לחוזה, כולל בטיחות, כולל ניהול, כולל איך לכתוב את ההצעות מחיר, כולל מה לתמחר ומה לא לתמחר, וכמובן כמויות של כל הדברים בבניין. חשוב לעשות את ההצעות מחיר לפי מפרט זהה, כי ככה אפשר להשוות תפוחים לתפוחים. ניהול פרויקט, שוב מדובר בעיקר על מפקחים או בונים פרטיים. יש פה כל שלב בבניין, מה צריך לבצע, מה מומלץ לתעד או לשמור, אם מדובר על חתימות שצריך להגיש אחר כך, ומה הכשלים הנפוצים והתקנים הרלוונטיים לכל שלב בבניין. לבונה פרטי פחות רלוונטי, לקבלנים, אדריכלים ומפקחים חשוב.
ניהול מכרז ובנייה, בעיקר למפקחים, אם אתם רוצים לפרק את הבנייה ושלא יהיה קבלן מפתח אלא קבלני משנה לכל חלק. פה מחולק הדברים לפי חומר ועבודה, שככה אתם יכולים לדעת האם יותר זול לכם לקחת כקומפלט, או לפרק את זה ולקנות את החומר לבד. עוד לשונית שיש לנו את זה ניהול תשלומים. התשלומים לפי שלבים, ככה שגם הקבלן וגם הלקוח לא נשארים דפיציט גדול מדי בכל שלב. כמובן שניתן לשנות את זה, להתאים לנוחיות הלקוח או הקבלן, ובצד רשימת תוספות שתמיד קורית ואף אחד לא עוקב אחריה, אז פה יש לכם עזר לעקיבה אחר שינויים. גאנט זה גאנט, שוב, לשליטה בתהליך, לראות האם יש לנו עיכובים בזמן או לא עיכובים בזמן, וכך ניתן לשלוט יותר טוב בפרויקט. אם אתם לוקחים אומדן שמשווה הצעות מחיר של קבלנים, אנחנו עושים בשבילכם את העבודה הזאת, אנחנו מקבלים את ההצעות מחיר מכם ורושמים פה איזה קבלן רשם מה, איזה קבלן לא רשם מה, מה חסר למי ומי אנחנו ממליצים בסוף לקחת. עדיף שזה יהיה אנונימי, אבל ניתן לצרף גם שמות. אם יש לנו הערות על המבנה, אם יש מסתחים גדולים מדי, אם יש בעיות בגג, כל דבר שאנחנו יכולים לראות מהתוכניות ואנחנו עולים עליו, נגיד אותו פה. וכמובן שיש לנו כל מיני הנחות ותוספות למי שלוקח מאיתנו את האומדן, אבל זה תלוי במיקומכם בארץ ובתאריך, אז זה יהיה בנפרד. שוב, אם אתם רוצים לקיים פרויקט מנוהל גם בתקציב וגם באיכות מההתחלה ועד הסוף, אני מאוד מאוד ממליץ לקחת את הכלי הזה ולהשתמש בו עד הסוף. אז אם יש לכם עוד שאלות, אפשר להיכנס לאתר שלנו או ליצור איתנו קשר, נשמח לעשות איתכם שיחת הסבר. ותזכרו, מי שלא משקיע באומדן ישלם על זה אחר כך. ובהצלחה לכולנו בבנייה.